אבל זה החברות ואימהות בבית יתקלו בהם. בסוף הטירונות כולם עולים לשלב האימון המתקדם, שהשלב הזה המטרה שלו לקחת את החייל, שלמעשה את הטירון שגמר טירונות, ותוך חודשיים או חודש וחצי לתת לו מושגים באימון הפלוגה או אימון המחלקה, ולמעשה להכין אותו לקו או לאימון בחטיבה. במקרה שהמצב העכשווי, יש לנו פלוגות שמסיימות עוד שבוע, שבוע וחצי, ועולות לקו. חלק... תפוס מקום. ממים, תפוס מקום. מסדר עבור לנוח, עמוד נוח. להנפת עגל הלאום. מסדר עבור לדום, מסדר דום. מסדר עבור לנוח, עמוד נוח. לעליית המפקדים, המסדר עבור לדום, מסדר דום. מסדר עבור לנוח, עמוד נוח. מסדר עבור לדום, מסדר, דום. יעלה לפיד עצמאות. מסדר עבור לנוח, עמוד נוח. מגש הכסף, נתן אלתרמן. והארץ תשקוט, אין שמיים מודמת, תעמם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לפח נושמת, לקבל את הנס, האחד אין שני. היא לטקס תיקון, היא תקום למול שחר, ועמדה תרם יום, אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו, נערה ונער, ואת עת יצדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם, הלוך ואחרש. לא החליפו בגדים, לא מחו הם במים, את תקוות יום הפרך, וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום השניים יקשו, ועמדו לבלי נוע, ואין אותים חיים עם ירועים. אז תשאל האומה, שטופתם אבא קסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שופטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך אמרו ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. מסדר עבור לדום, מסדר דום. דבר הרב הפיקודי, רב סרן אלמליח שמעון, מסדר עבור לנוח, עמוד נוח.
ויהי אחרי מות משה, עבד אדוני, ויאמר אדוני ליהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגלך. הנני נשבע ומתחייב בעין צדקי, לשמור אמונים למדינת ישראל, לחוקותה ולשלטונותיה המוסמכים, לקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג, עול משמעותו של צבא הגנה לישראל, ולציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים, ולהקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת ולחירות ישראל. מסדר יבוא לדום, מסדר דום. מפעים, השביעו פלוגותיכם. פלוגה ד' נשלבה. אני נשלב! בשם ראש הממשלה ושר הביטחון, אני מאחל לכם ולמשפחותיכם, היו ראויים למורשת הנחל ולמשימות שבדרך. עלו והצליחו. מסדר יבוא לדום, מסדר דום. דבר מפקד הנחל, תת-אלוף מנחם זוטורסקי. מסדר יבוא לנוח, עמוד נוח. ראש אגף הנוער והנחל, נציגי התנועות המיישבות, תנועות הנוער, ועדות הביטחון, אורחים, הורים, משפחות ואחרונים חביבים, חיילים לוחמים. לחיילי מחזור גיוס אפריל 94 ומחזור קג במסלול הנחל, חג שמח. כאן, בסמיכות לשטחי האימונים שלנו, שטחים שבהם אמורים אתם להתחשל, להתאמן ולהפוך ללוחמים איכותיים מן השורה הראשונה, מחזור נוסף נשבע היום אמונים לצה"ל ולמדינת ישראל. בחרתם, התנדבתם והחלטתם על מסלול אחר, מסלול ארוך וקשה בהכשרת הלוחם. החלטתם ובחרתם בדרך טובה ונכונה. ולאחר סיום המסלול, אני גם מאמין ומשוכנע שתשתכנעו שבחרתם בדרך המועדפת. יום חג גדול הוא וחשוב לכולנו. מרכיב כוח חשוב מאוד ואיכותי מצטרף היום למשפחת הנחל ולחיל הרגלים בצה"ל. מבקש אני במעמד חגיגי וחשוב זה לברך אתכם בשם חיילי ומפקדי הנחל בעבר ובהווה הבוגרים, וזאת עם הצטרפותכם היום לצה"ל ולנחל. מצפה לכם דרך ארוכה
דרך קשה ומייגעת, דרך של אימונים מפרכים, תעסוקות, קורסים, הכשרות, וזאת עד להיותכם לוחמים מוסמכים ומוכשרים מן השורה הראשונה. האיכות והעוצמה שמצטרפת ונשבעת היום אמונים לצה"ל, אסור לה לשכוח לרגע את יעדיה המרכזיים. לכל אורך השנים בעבר ובהווה, כך גם באשר לעתיד, כל התמודדות צפויה להיות יותר קשה, יותר מסובכת, אולם במידה ונהיה כולנו מאוחדים, משוכנעים ומאומנים, נוכל לכל מטרה ואתגר. משולבת כאן חוליה צבאית ונחלאית, כאשר אני מאמין שהן תמשכנה להיות משולבות וחזקות, ותרומתם בכל התחומים שבהם תיקחו חלק יתרמו רבות למדינה, לצה"ל, להתיישבות ולנחל.
שינויי מזג אוויר הביאו אותי לחשוב שמלבדם אני עצוב גם בגללם. ליד הבית שהיה ביתי זלו רחוב, אני יודע משהו פה משתנה. הנה ענן דומה לעוד עננים שכבר חלפו.
שרוצים לבוא
ושלום מהארץ. זהו. יהיו הנה, נו, דניאל. מגיע, מה? שלם מרד שלח את פעם, אז לא מרד שלח שתי מטר. יש לי בפר סיבל. איפה זה יופיע? Thank you.
גדבוק, שמעת?
לאחר 4 חודשים ארוכים כל כך, תראו את יודעת. אנחנו מציעים למסע ארוך וקשה. מסע שבסופו נקבל את הקופסה ונצטרף לחטיבת הנחל. כן, כולם כבר מוכנים. אני מסתכל על החבר'ה, על עודד, על יואב. גם הם מתרגשים. אני חושב על הפעם ההיא לפני 4 חודשים, ששאלת אותי, למה נחל? למה לא גבעתי למשל? רק עכשיו אני יודע לאן אני שייך. ובגאווה אני יכול לספר איך הכל התחיל. היה דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון שהטביע את השם נחל, נוער חלוצי לוחם. דוד בן גוריון האמין בנחל ובכוח השילוב בין ההתיישבות והעבודה וביטחון על המדינה. צריך, אמר בן גוריון, להקים צבא עם המבצע את המשימות של העם, צבא שמעל לכל ההתפלגויות והחטיבות. צריכה לקום מסגרת צבאית כלל יהודית, ויחד עם זאת חלוצית ומגשימה, ועונה לצורכי ההתיישבות. ואכן, בני גרעיני הנחל לקחו על עצמם את המחויבות לבניית הארץ וההגנה על ביטחון גבולותיה. היה זה השילוב בין המגל והחרב שיפן את הנחל וסימל אותו. לאורך השנים שתו חיילי הנחל מפוחלים ביחידות השונות, פולחנים, שריון, צנחנים, ביחידות בט"ש וגבולות הארץ. כל זאת עד לפני כ-12 שנה. ב-1982 פרץ מבצע שלום הגליל, מבצע שנועד להרחיק את איום המחבלים מגבול הצפון ולהגן על יישובי הגליל. המבצע התדרדר עד מהרה למלחמת לבנון, שהביאה את קציני צה"ל הפנים להחלטה. יש צורך בהקמת חטיבת קנים נוספת. היה זה משה לוי, סגן הרמטכ"ל דאז, שאמר, מן הראוי שלנחל תהיה חטיבה משלו. וכך ב-1982 הוקמה חטיבת הנחל, שיצאה את מדינות הבתן שונות והצטרפה תוך מספר ימים למלחמה הטובה מדם, ישר למרכז לבנון. הלחימה של החטיבה הייתה קשה ועיקשת עד תום המלחמה. אחרי נסיגת לבנון ועד ימינו אלו, משתתפת חטיבת הנחל מכל החטיבות בלחימה להגנה על גבולות מדינת ישראל. עוד 20 קילומטר. המסע קשה, אך הידיעה כי בעוד מספר שעות אקבל את הנקודה הירוקה מחדירה בי מוטיבציה וכוחות גדולים. כרגע אני מסוגל לכל. בשנת 1987, במוחלט על החלפת הנקודה השחורה והירוקה, עבר מפקד הנחל דאז, תת-אלוף בן ציון לוינר. הנקודה אינה מטרה כשלעצמה, אלא אמצעי. יחידה לא נמדדת בהישגיה בנקודה, אלא על פי הישגיה האמיתיים. בפעילות השוטפת, באימונים ובמבצעים. אני רואה את הכונתה כחובה ולא כזכות. כל מי שיקבל על עצמו את חבישת הכונתה, יקבל על עצמו את המחויבות להוכיח שהוא ראוי לה. ישנם הרבה חיילים שרואים בקבלת כונתה את סין מאביהם. אצלנו זה צריך להיות הדרך המכוון והפותח לקראת המחויבות הכבדה שבחבישת הכונתה הירוקה. דקה אחרי,
ירוקה על הראש. שר את התקווה, ויודע שאני חלק מחטיבת הנחל. חטיבה שלנו. הגאווה הגדולה. אני ממשיך את המסורת. יעל, את לא כאן עכשיו. חבל. הפעם הבאה שנתראה, תהיה כשאת חזור הביתה. מדהים, שותפים עם מעמד ומעבודה קשה. והפונטה, אך, הפונטה ירוקה. עד אז, להתראות. שלך.
לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כסף. סרן איתן אברהם, מי זה אברהם? עמוד נוח. מפקדים, הורים, בני משפחות, נציגי התנועות, ואחרונים חביבים, לוחמי מחזור טורקים. מלחמת לבנון, בשל צבאי השטח, הוכיחה שוב את נחיצותו וחיוניותו של חייל חיל הרגלים. בעידן המטוסים, הטילים והמחשבים, עדיין אין תחליף לחייל הכופר עובדות בגופו, שכלו
ורגליו. במקומות שטנקים טרם הגיעו אליהם, ומטוסים לא הצליחו לחדור אליהם, רק חייל אחר יכול היה לעשות שם את המלאכה ובהצלחה מרובה. ציטוט זה מפי שר הביטחון לאחר מלחמת לבנון ממחיש יותר מכל את מה שהנחם היום. לוחמים היכולים לקבוע עובדות ברגלם ובגופם. כמול אנדרטת הנחל, בה חקוקים בסלע שמותיהם של הטובים ולוחמי ומפקדי הנחל שנפלו בעת שירותם הצבאי, מקבלים אתם היום את הקומדה הירוקה, המסמלת עבורכם יותר מכל את המעבר והטירונות לאימון המתקדם. המסע, שהיה ארוך ומפרך, חתם למעשה את הפרק החשוב ביותר בהכשרת הלוחם, פרק הטירונות, שבו יקנו לכם מפקדים יסודות בסיסיים בתחום המשמעת הצבאית, ערכי לחימה ומוסר וידע ביסוד הלחימה השונים. מהיום מתחילים אתם פרק חשוב לא פחות, האימון המתקדם, שבו נשים דגש על בניית הפלוגה כמסגרת לוחמת ונכשיר אתכם לביצוע כל משימה שתוטל עליכם במסגרת האימון בחטיבה ובתקופת הטעם. הדרך עד להיותכם לוחמים מן השורה בחטיבת הנחל, בוגרי רובעי 07, עוד ארוכה וקשה. אולם היום הוכחתם שאתם מסוגלים לעמוד בכל אתגר המכשול שיוצב בפניכם. לסיום, מילה למפקדים, שימנו אתכם והביאו אתכם עד הלום. בלעדי האמונה, ההשקעה והאכפתיות שלהם, לא הייתם מגיעים לרמה אותה הצגתם בטירונות ובמסע כמותיו. אני גאה בכולכם, עלו והצליחו.